אז יש פה מים, ופה זה יש כאן, בוא נבדקנו, זה נוזליות. נעזר לנו הסרטון. לא נוזלים, נקרא, אל תגידי. אוקיי, יש פה דברים. אז אני בוחרת לעשות בכזה, צריך לצבוע את הציפורים, איך שאתם רוצים. זה צריך לתת להם סימן גם להיכבש. צריך לבדוק שזה מחובר טוב טוב. יאו, את מצליחה לקשור? את מצליחות לקשור? הוצאנו את כל השלבים, זה הייתה פה שתי אלו, היו פה. וכאן הייתה ציפור פה כנפיים, בקטר אונדן, ועכשיו אני בשלב הזה. רק רגע. קשה. על ארון תביא חרוז. באיזה גובה עושים זה? הנה, מחר...